תמיד היינו אנחנו. זהו, זה הסוף. אלוהים! אני מבין שזה העונש שלי על הרגל של דנה ועל השקר לסבתא על המחנה דיאטה ועל כל הפעמים שהפלצתי במעלית והשמתי את קאיה, אבל אני מבטיח לך שאם אתה מוציא אותי מזה אני אתן לך את כל הכסף בארנק הזה. טוב, בסדר, בסדר, בסדר. אז אני מבטיח לך שאם אתה מוציא אותי מזה אני אשתנה. אני אהיה בן אדם אחר, אני אהיה בן אדם טוב. אני מבטיח! דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע.